שלום לכולם, ברוכים הבאים, שמי ציפי לבנה, אני אחות מוסמכת ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל והתמכרות לסוכר, ואני כאן יום ראשון בשעה אחת, היום טיפה איחרנו, וסליחה על זה, אנחנו כמו מדי כל יום ראשון בשעה אחת, אני כאן איתכם בלייב, וכל פעם עם נושא אחר. והיום אני רוצה לעסוק בשאלה האם באמת אפשר להיגמל מהסוכר. לא פעם מגיבים לי בפרסומים שלי ואפילו בתוך הסדנאות שלי האם באמת אפשר להיגמל מסוכר בצורה כזאת שזה לטווח הארוך שזה באמת משהו שהוא אפשרי לכל החיים. חד משמעית כן. האם זה קל? לא. האם זה יהיה פרפקט? 100% מהפעמים, 100% מהימים? האמת היא שהסטטיסטיקה מראה שלרוב האנשים זה לא יהיה כך. יהיו אולי מעידות, יהיו נפילות, אבל האם אפשר לעשות את זה כדרך חיים לכל החיים? חד משמעית כן. יש אלפים... ועשרות אלפי אנשים שמתייחסים למאכלים עם תוספת סוכר כמו לסיגריות שהם מעשנים כבדים והם נגמלים לזה לח... לחלוטין והם עושים החלטה של כל החיים שלהם שהם נפרדים מהסוכר, פשוט נפרדים ממנו, מתגרשים ממנו ויש עשרות אלפי אנשים בעולם שמצליחים לעשות את זה כפילוסופיה, כדרך חיים. האם אני חושבת שכולם צריכים לא לגעת בסוכר כל החיים שלהם? חד משמעית לא. אני חושבת שרוב האנשים יכולים ללמוד לאכול סוכר בכמויות קטנות ולהישאר בריאים ושמחים וליהנות אחת לכמה זמן ממה שאני מכנה המב"מים מתוקים, בצקים ומזונות היפר מעובדים. העניין הוא שהיום רוב האנשים לא אוכלים כמויות סוכר שבאמת משאירים אותם בריאים ושמחים. הם אוכלים כמויות של סוכר שגורמים להם להישאר רעיבים להיות כל הזמן עייפים ועצבניים ושמינים ואוכלים מאיך שהם אוכלים באיזשהו שלב. וזאת בעיה. זאת בעיה גם סביבתית, כי באמת אלו המזונות שהכי זמינים והכי זולים, וזה גם בעיה אה, אישית שהרבה מאוד אנשים לא מבינים את השפעת המאכלים והרבה מאכלים שהם מחשבים אותם כבריאים בעצם צריך לאכול אותם בצורה מאוד מאוד מוגבלת וגם אנשים לא מבינים מהן הכמויות של סוכר, מהן הכמויות של סוכר שאכן בריאות. עכשיו, יפה, אברהם כותב יש עדויות, כן? יש אוכל בלי סוכר שזה טוב כמו עוגיות וכולי. אני רוצה להבדיל גם, וזו אמירה מצוינת אברהם, אני רוצה להבדיל בין הסוכרים שבאים באופן בריא, כאילו באופן טבעי, במאכלים מן הטבע, לבין הסוכרים שמוסיפים אותם למזון. ואני גם רוצה ל, ל, לדייק. כשאנחנו מדברים על סוכרים שמוסיפים מהם אותם למזונות שלנו, מעבר או לא כמו שמופיע בצורה טבעית, זה אומר שאם מוסיפים סילן לחטיף דבר, לחטיף תמרים, אנחנו אוכלים יותר סוכר. אם מוסיפים דבש לעוגיות קוסמין, הדבש הזה נעקל בגוף שלנו כתוספת סוכר. נכון, זה סוכר שבא מן הטבע, אבל אם נחשוב איך בני אדם אכלו פעם, דבש היה משהו מאוד מאוד נדיר, ובגלל זה הגוף שלנו לא באמת יודע להסתדר עם כמויות יותר ממאוד קטנות של סוכר. הפירות של פעם היו הרבה פחות מתוקים וגם יותר קטנים. מהיום, וגם הפירות היו עונתיים, לא היו תפוזים כל השנה, היו תפוזים בחורף, אפרסקים בקיץ, כן, ואולי פירות יער בעונות מעבר או דברים מהסוג הזה. Mm -hmm. ולכן, מאוד מאוד חשוב כשמדברים על הסוכר, להבדיל בין הסוגים השונים של הסוכר, וגם איך הסוכר הזה מופיע במזון שלנו. הסוכר שנמצא בעגבנייה, אז אם גם הסוכר שנמצא בפירות, כן, פירות זה מאכל בריא, אל תבינו אותי לא נכון. אז אני רוצה לחזור לאותה שאלה, האם אפשר בכלל להיגמל לחלוטין מסוכר? אז התשובה היא, שאנחנו מדייקים ומדברים על הסוכרים שמופיעים, בצורה מלאכותית במזון שלנו ובאופן כללי. אני, יש אנשים, צריך להבין, אה, אה, לפני שנשאל אם אפשר להיגמל, בואו נשאל האם צריך להיגמל לחלוטין מסוכר. אז האמת היא של ממש לא כולם. מי כן יכול להרוויח את החיים שלו? אני חוזרת ואומרת. מי יכול להרוויח את החיים שלו מגמילה מסוכר? אלו האנשים שהתפתחה אצלם אה, תלות, ממש תלות במתוקים, בצקים ומזונות היפר מעובדים שהם ממכרים, כמו סיגריות. זה גמילה מלאה, טוטאלית. מסוכר יכולה לעשות, כאילו, לעשות הבדל של החיים לאנשים שדפוסי ההתנהגות שלהם סביב האוכל הוא דפוסים של התמכרות. חברה שלי, שהיא רזה, והיא יודעת לאכול חתיכה קטנה של עוגה ולא יותר מזה, היא תגיד שהיא מכורה לעוגת לימון, מה שהיא מתכוונת זה ש... היא מאוד מאוד אוהבת עוגת לימון, ואם עוגת לימון תהיה מולה, יהיה לה קשה לסרב ולא לקחת קצת מהעוגת לימון הזה. זאת לא התמכרות. כשאומרים אני מכורה לנכדים שלי. זה, אנחנו לפעמים זורקים את המילה הזאת התמכרות כאילו בקלי קלות שהכוונה היא משהו שאני מאוד מאוד אוהבת אותו. אני לא מכורה לנכדים שלי, אני מאוד אוהבת לראות אותם ואני רוצה לעשות את זה כמה שיותר. התמכרות זה אומר שאני רוצה להגביל ואני לא מצליחה. אני כל פעם מנסה כל מיני פטנטים ושיטות לאכול במידה וזה לא עובד. אני להיות מכור זה, זה אישה שמתקשרת אליי ואומרת לי שיש לה סוכרת והיא בטוחה שהערכים שלה בשמיים והיא נורא מפחדת מהנזק שהולך להיות כי היא מבינה איזה נזק זה והיא לא מצליחה להפסיק לאכול שוקולדים כאילו אין מחר והיא מפחדת על החיים שלה. זאת התמכרות. בדומה לבן אדם שמעשן כבד כבר פיתח מחלת ריאות חסימתית לא עלינו. עכשיו, האם בן אדם כזה אומרים לו, אתה יודע מה? בלתי אפשרי להפסיק לעשן. לש... אז את כל מוצאי שבת תעשן סיגריה אחת כדי שלא תרגיש חסך. כאשר אנחנו יודעים שאיך שההתמכרות היא כבר מתקדמת, זה לא יעזור. להפך, הסיגריה הזאת תדליק את הקסקדה הזאת של הדחף הבלתי נשלט לסיגריות ויש סיכויים טובים או סכנה גדולה אפשר להגיד שאותו בן אדם יתחיל לעשן שוב ויהפוך שוב למעשן כבד. עכשיו המתוקים הבציקים והמזונות ההיפר מעובדים הם ממכרים הם התאימות שלהם הרבה יותר עוצמתית ומרוכזת ומושכת הרבה יותר מכל מזון מן הטבע וזה בכוונה כדי שבאמת נאכל יותר, שנקנה יותר, שנצרוך יותר כי זה מאוד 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 רווחי ומה שאני אומרת שכן, ישנם אנשים שאם מנסים שוב ושוב ושוב במידה ולא מצליחים והם מבינים ומפחדים שהדרך איך שהם אוכלים מזיקה לחיים שלהם, אם זה להרגשה שלהם, אם זה לדימוי העצמי שלהם, אם זה למשקל שלהם או לבריאות שלהם, אבל לא טוב להם אם איך שהם אוכלים, הם מרגישים שזה ממש מזיק ולא מצליחים לעצור, ההצעה שלי כן, לנסות גמילה מלאה מסוכר. וגמילה מלאה מסוכר מין, זאת אומרת, לא אוכלים סוכר וקמח, נקודה. לא אוכלים מזונות היפר מעובדים, נקודה. האם זה אפשרי? כן. ככה אני חיה. ככה הרבה מאוד אנשים שאני מכירה, שגם עברו את התוכנית שלי, עברו תוכניות גמילה אחרות, נמצאים בקבוצות 12 צעדים לאכילה כפייתית, כמו אכלני יתר אנונימיים, או גריי שיט אנונימרס, שזה... קבוצות 12 צעדים זה קבוצות למכורים, ויש קבוצות כאלה לאוכל, ואני מכירה המון המון אנשים שעושים את זה כדרך חיים, כפילוסופיית חיים. עכשיו, יכול להיות שלפעמים קורה שיש מידע, יש נפילה. האם זה אומר שזה בלתי אפשרי? ממש לא. אותם אנשים חיים במשקל גוף תקין, מצבים בריאותיים שהפריעו להם מאוד, מתקנים את עצמם, ההרגשת הרווחה הפנימית שלהם, ה-Well-Being הפנימי שלהם, וגם שלי, לצורך העניין, משתנים 180 מעלות. הם מרגישים שהם הופכים להיות אנשים אחרים. כשבעל ואישה באים אליי לגמילה כזוג, ובסוף שמונה שבועות הבעל הזה אומר, אני מרגיש שאני לא אותו בן אדם. ממה שהייתי כשהתחלתי את הסדנה איתך לפני שמונה שבועות זה העדות מה הגמילה המלאה יכולה לעשות. ואני תמיד אומרת שאתם יודעים שבסטטיסטיקה אנשים מנסים להש... להפסיק לעשן בממוצע שבע פעמים לפני שהם באמת מצליחים. בעישון זה הרבה יותר קל כי או שמעשנים או שלא מעשנים, אין פה על מה להתלבט. באוכל הרבה פעמים הקווים הם הרבה יותר מטושטשים. גם יכול להיות שמה שלא טוב בשבילי, כי אני, זה, זה גיהוי בשבילי לאכילה ממכרת, בשביל החברה שלי זה בדיוק מה שהיא צריכה כדי לסדר אותה. בתזונה, בניגוד להתמכרויות אחרות כמו עישון או סמים או אלכוהול, אין פה איזה שחור לבן או שמשתמשים או שלא משתמשים. וכמו שיש, אני חושבת, אנשים באוכלוסיית ישראל, ככה יש שיטות תזונה. וכולן טובות וכולן בריאות למישהו. בגלל זה אני דוגלת בגישה של תזונה מותאמת אישית. יש הרבה מאוד אנשים שעוברים את הגמילה, בתוכנית שלי, ובהמשך הזמן, אחרי שכל המערכות נרגעו, המוח שלהם הפסיק להיות תלוי באיזה אספקה מתמדת של מתוקים ובצקים, והם ממש מתנתקים מהתלות הזה, הם כן מסוגלים אחת לכמה זמן לעשות מה שנקראת אכילה מבוקרת של לחם. אפילו איזה עוגה פעם בכמה זמן לאיזה צורך של חגיגה או שנוסעים לחו"ל או משהו כזה והם מסתדרים עם זה, היא מצוינת. ויש כאלה שהם יותר, יותר קיצוניים בממעד שההתמכרות אצלן יותר מתקדמת ואז הם יודעים שבשבילם ביס קטן זה כמו שהנרקומנים אומרים נגעת נסעת והם מחליטים שהסכנה הזאת לא שווה להם והם לא נוגעים והם חיים עם זה מצוין, והם מצליחים לעשות את זה מצוין. זה עניין של החלטה, זה עניין של פילוסופיית חיים. האם זה מתאים לכולם? לא. האם כולם מצליחים לעשות את זה? לא, כי זה באמת לא פשוט. זה לא פשוט לעשות את זה לאורך זמן. האם חייבים להיות מושלמים כדי להצליח לעשות את זה? ממש לא. האם זה אפשרי כדרך חיים? ובכך לחיות במשקל בריא וראש חופשי? חד משמעית כן, אפשר. אפשר להיגמל מהמאכלים ממכרים לכל החיים. האם זה אומר שזה תמיד קל? לא. האם זה אומר שאף פעם לא יהיה לי חשק בגלל שאני הפסקתי לאכול? לא. מה שכן קורה בגמילה מסוכר זה שהחשק הזה מופיע הרבה פעמים, עם הטכניקות הנכונות, והמיינדסט הנכון, והכלים הנכונים, שזה מה שמקבלים בסדנאות שלי, אז אפשר, גם אם עולה דחף או עולה חשק, לא חייבים לפעול עליו. וזה היופי של דרך חיים לעומת דיאטה. לא שוברים דיאטה אם קורה שמשהו מוטה את דרכו לפה, אלא שזה דרך חיים. ולא חייבים להיות מושלמים, אנחנו יכולים להיות רכים עם עצמנו, ופשוט, כן, אם, כמו בכל החיים, אם משהו קורה שאני לא בדיוק הייתי מרוצה ממנו, אני צריכה להסתכל על עצמי בכנות, לקחת את זה כהזדמנות ללמוד על עצמי משהו, ולהמשיך הלאה בדרך. אז חברים יקרים, כן, אפשר להשתחרר, אפשר לצאת מעבדות לחירות, גם מהמתוק, ואפשר לעשות את זה לכל החיים. אני מכירה אנשים שאפי, שאחרי תקופה מסוימת של הסתגלות, ולפעמים זה יכול להיות גם אחרי שנים, שהם התמידו בדרך, הם כן, הם הגיעו לשלב שלא נוגעים. אני אחת מהן. אני כבר... עכשיו אני מדברת ממש ממש ברציפות, אני לא נוגעת בממתקים, שוקולדים, כאילו עוגות, דברים כאלה, זה לא נכנס לי לפה, כבר שנים. לחם לבן, אני חושבת עשר שנים לא נכנס לי לפה, ולחם מלא כבר ארבע או חמש שנים, אני לא אוכלת אותו. נקודה. אני לא צריכה אותו. עשיתי החלטה שהוא לא חלק מהחיים שלי, ואני עומדת בה, ולא בגלל שאני יודעת להתאפק. בגלל שהיום יש לי את הדרך, את הכלים ואת השינוי המחשבתי שאני יכולתי לעשות ואת זה כשליחות אני מלמדת גם לאנשים אחרים. אז אחרי פסח, באמצע אפריל, נפתחות סדנאות חדשות גם לנשים וגם לגברים. הסדנה של הנשים נפתחת ב-11 לאפריל, הסדנה של הגברים ב-17 באפריל אתם מוזמנים להתעניין, יהיה פה קישור אה, כאן למטה שאפשר להתעניין בתוכנית שלי ולהשאיר פרטים וגם אם אה, אתם עושים את זה בתוכנית אחרת, לא חסרות תוכניות לגמילה מסוכר וגם אה, 12 צעדים זו תוכנית שאני מאוד מאוד ממליצה, גם אכלני יתר אנונימיים וגם גריי שיטר אנונימיס, אני מאוד ממליצה עליהם, אם אתם נאבקים ומרגישים שה... מתוקים השתלטו על החיים שלכם, שתדעו שיש תקווה, אפשר, אפשר לצאת מעבדות לחירות. והחיים פשוט כל כך נפלאים, שזה עולה על כל טעם של השוקולד הכי מטורף. אז שיהיה לכם המשך שבוע נפלא, יום נפלא, חודש ניסן מעולה. ושבוע הבא אני אהיה כאן באחת ואני אתן לכם טיפים איך לעבור את ליל הסדר עם פחות סוכר או בלי בכלל. שיהיה לכם רק טוב להתראות.